שלום, שמי שרון שקורי, מדריכה ומלווה במעונות מטעם ספריית פיג'מה לקטנטנים. היום אני שמחה להציג את הספר הרביעי לשנת הלימודים הנוכחית, תשפ"ד, שותפים, אותו כתבה לאה נאור, איורים גילי אלון קוריאל. הספר יוצא לראשונה בעידוד ספריית פיג'מה, בהוצאת ספריית פועלים. הספר מבוסס על המחזמר של לאה נאור, זרעים של מסטיק, אשר יצא הן כספר והן בגרסה קולית. בספר אנו פוגשים ילדים כאשר לכל אחד צעצוע שונה. אם אמצא חתול קטן, אז אתן אותו לדן. דן לי תן כלבלב עם כתם לבן בזנב. יחד נהיה שותפים בכל הדברים היפים. הספר מדבר על משימה התפתחותית מאתגרת עבור פעוטות בגיל הרך, שותפות וחלוקה בחפצים וצעצועים משותפים. הפעוטות הנמצאים בשלב האגוצנטרי מתקשים לראות את העולם מנקודת המבט של החבר, ולכן מתקשים גם לחלוק בצעצועים ובחפצים שלהם. אם אתן לחבר לשחק בצעצוע שאני משחק בו כרגע, הוא יחזיר לי אותו, אני אוכל לשחק בו שוב? בספר הילדים למעשה אינם מוותרים על הצעצועים שלהם, אלא בוחרים לשחק ביחד בבובות. זהו שלב קל יותר עבור פעוטות בגיל הרך. ולכן עצם ההקראה של הספר והדיון, מה כל אחד מהילדים נתן לחברים ובמה הם שיחקו ביחד, יכול לעזור לפעוטות במשימה ההתפתחותית המאתגרת. הפעוטות מתנסים במעון יום יום בשותפות. הם חולקים בצעצועים, בתשומת הלב שלכם ועוד. בנוסף יש פעילויות אותם אתם יכולים לבצע המדגימות שותפות. כך לדוגמה, בספר הקודם, חלה לשבת, הפעוטות יכלו להכין ביחד חלה, כאשר לכל אחד מהם היה תפקיד שונה, ובסופו של דבר הם עפו ביחד חלה, היו שותפים לתהליך של ההכנה ושותפים לאכילה המשותפת שלה. גם השימוש בעותק האישי מתרגל שותפות במעון. לכל אחד מהפעוטות העותק האישי שלו, אשר אפשר לדפדף בו ביחד או כל אחד לחוד. כאשר הספר יוצא הביתה, נשארים העותקים של המעון, שגם בהם אנחנו חולקים. כל אחד בתורו יכול לדפדף בספר ואז להעביר לחבר. העותק האישי הוא גם הזדמנות נהדרת להתבוננות מעמיקה באיורים. כך לדוגמה, אילו חיות נמצאות בכל דף ודף, מה הן עושות ועוד. ניתן לשחק עם הפעוטות משחקים אשר יעזרו להם לתרגל שותפות וחלוקה. כך לדוגמה ניתן לתת לכל פעוט חישוק למשחק אישי, ולאחר מכן מספר פעוטות יחלקו ביחד חישוק אחד, גם לבד וגם בשותפות ביחד. יש משחקים רבים איתם ניתן לתרגל זאת להנעת הפעוטות. בגב הספר מופיע ברקוד אשר סריקה שלו תוביל לשיר מתוך זרעים של מסטיק. כדאי לשמוע את השיר יחד עם הפעוטות, לשיר איתם, לשלוח להורים ועוד, להנעת כל השותפים. הספר הבא הוא והחתולה. להתראות בספר הבא.